קוסטום ואינטרנציונל. קודם כל קרן שבת, פונדר לוז, פונקר הפגר הלוז, אותו קודם כל תעשר שבת קונגורי, תיאטר, זמר הפרסמה. פוליסירו אין אונה פורמה נוגרקטה, מוצ'ו סקולידן. גורן, תנדיאו, כעשה, תנדיאו. והנה הוא חכם, אני שם את המנואל, ואיכול, זה אל סבא את אותו כמון דו רוס העשה, ואל מיזמו ביוד על תעשי, ולא, אל לא תנדיאו חוקה. ודון נזכר לו את המנואל, חוקה. ואיכול, פעד הוא צד ומר לו, את כמו דר אורדן. שצד, שאל אסב, הוא צדיחו, פעלה ורצתי, נעית קורידת, אסביין. אבל הוא אמר לו, זה פרקז אמר לו, פעלה דלו נורדן, וסקום פידל הרורדן. זה עוד יחלטי. שאל כל נוצג אמר לו, אין פה דנטנדר סולו, כי הוא צד קרק. או החם פלו, כמו להיחם פלו את הגמרא, זה אי פוגעתה. הוא צד גמור, שיגורו פרקה, פעלה פגעת. האיס, שהוא צד אמר לו, ואין לא סביר עד הקאי. ולפינל הוא סט, קונטון ההיסטוריה, בוניטה, זה היו סקולידת, אצלנו, אצלנו, אוקיי, דוס פסוס, פונו ג'ובו, איזה פרס ההיסטוריה. אצלם סט, המנהג, ופסום לדמונדו, כיאנה באסה, סביציאנטיה. אינו נצוידד, ניפול אותה כפאיסס, הבינו רבינו נוהבו. לא, תודה, ספטר, לא נשיא עצי. רבינו זה אוקיי, אי קלאסס, שנס את הקהילה, נכון, לא הייתה. אתה פונה לנו קלטה, ושין תורה מכל כנועי קהילה. אם זאת עסקי פסור, זכירו לנו את גבאים, חונטרון, וספוי את זינירו, זכירו נהל, איי, פה זה עשר קלטה. פרו, את כוחר אונו. נודו, סניור, נודו. כן, אונו. או קלטה פרגלנדס, זה פרסונה, זה תנא, ונטה עניות, ונטה עניות, ונטה עניות, ונטה עניות, עשי, דנטה את עדת, או ניניות מנות את רשי עניות. הוא נותן אמוס נוסוטוס, פוסיבילידת פרדות קלאסי. אז כוכר, או גרנדס, או ניניות מנות את רשי עניות. כל עוד חומר, זה פרצה רייטה. איזה מי, או דטרצה עשה עוצ'נטה, או מאו זה טרסן, אתה בן חווה בן זה. נובד אתה, בן פה זה נטרן. אף לא מיטוס תומה, לא ניניוס. כן, אתה מה? לא ניניוס. אין אותו סביחירון, זה לא ניניוס. לפרובה זה לא סקט. איזו דיסייסי. סיעונה פרסונת ילד עם נערו, פרעל סוגיאר או פרעל איכו. איתו נעשה לך כאלה, סד איכו עושה נמאס אקספרטו ומאס אכיל, ומאס אינטליגנטה, איכו אנטס. אתה תמיין אכיל, לא טיניות, ועשבי פוטורו על פינס. לא סגלנדס, תמיין עשבי פוטורו, פרומנוס. עציף, כדירו מנו ליברו. פרו אין הליברו נאוס פוטוס, נו, איתו הרבה. עלות גרנדס פרימרוס, פונקי. איזה קהילה, נוס פרמדה פרסודיה אוטולה, תמיין אותה והלכות, תמיין נאדה. אינטונסס קונט הקלאסס, איזה פסק קופיר, רוצה הלכות. אינטונסס, לא עצמנו זה טרסה, לא תן אוביגציון, זה קומפיר מצוות. לא סגרנדס, תן אוביגציון, זה קופיר מצוות, זה ההוריתה. אינטונסס, אלוז אס אנטס, זה לא סניניות. אסת נובנת העניות, שאון הפרסונלס תהנה נובנת העוד של העניות. ואיזה אינטליגנטה. וניניות תהנה, איכו זהב תהנה, שישת העניות. זה סטר רגולר, הכן הסתתבר תורה, אל פפא זה נובנטה אירוצ'ו, או אל חובן סטיינת איסיסס. חובן. אתה סטיין פרוונטה. פאי נובנטה אירוצ'ו. להלכה, אל פפא זה נובנטה אירוצ'ו. הוא כן פפא מדי שלכנתה. זה ואיכו איזה רגולר. זה איכו הגמרא ושולחן ערוך, ירמם, כן פרימרו, אל גרדה לנובנטה אירוצ'ו אניות זמן. אוקיי, אסמאד, אסמאד אירחובן, כן, זה קטי מקרה, הוא עושה עוד גרנדה, אסמאד אינטליגנטה. כי לפרמה כאילו תאחר לו נתן לנדה כאילו תורה פרגונטה. פול כיף.
כן אותו חירון, זה סימץ מצלך, תודס אל. תבן הקיל, אותך מיוצא עם הפוטורו. נוי, פוטורו נותן אס, נוטוטוס נוי אקסיסטה פוטורו. זה גרנד אצלה פוטורו תמיין. אלא לכל שעת, מה שאינטליגנטה? ואיזה פרסונל, בכוון את העוד שעד מה שאינטליגנטה? ארץ, אנדל, איזו זה את העליות. איזו פה נסר זה את החובן, איזה תן, איזה תן, איזה תן, עושה את הנובטה, פה נסר מה שאינטליגנטה, זה לא סיניות. איזו נסר נעת לקבר כל הפרויבה. פרויבה עץ, פרויבת הכזו, זה איכו, זה הכי, תן עמות מצוות. למעשה, לא סיניות, זה מאות פרס שאינות, נותן אובליגציון, זה התורה, זה קומפליר, עושים.